תודה רבה. מד טריות לקרטון חלב שיראה את מצב טריות החלב בכל רגע נתון. זה נשמע מאוד הגיוני. איך לא חשבו על זה? אז זהו שכן חשבו. מי חשב? תלמידי מגמת הביוטכנולוגיה של כיתה י' בתיכון רוטברג ברמת השרון. שם נערכה תחרות המצאות וחשבו על המון רעיונות מרתקים. ואנחנו מארחים שניים, אנחנו מארחים את הדוקטור רויה ישראלי, והיא מרכזת מגמת הביוטכנולוגיה, ולצידה אסף לוי, תלמיד כיתה י'. שלום לשניכם. שלום. אז דוקטור ישראלי, אילו רעיונות עלו בפרויקט הזה מלבד עניין טריות קרטון החלב? את יכולה לספר לנו עוד רעיונות? הרעיון שאסף יציג עוד מעט זה הרעיון שנקרא Forever Blonde, שהוא לגרום לשערה לצמוח בלונדינית מתחילתה, אבל על זה ניתן לאסף לדבר. רעיון נוסף שהיה זה איך לגרום לזיעה לא להיות מריחה רע. ובעצם הרעיון של התלמידים היה לחקור ממה נגרם ריח הזיעה, ואחרי שהם גילו שמדובר בחיידקים, הם חשבו איך למנוע את פעילות החיידקים. רעיון נוסף שעלה מעבר למד טריות, שבעצם בודק את ה-pH של החלב לאורך זמן, ואתה, אדם, לא צריך להסתכל יותר על התאריך תפוגה, אלא רק לפי הצבע שיהיה על הקרטון, הוא ידע אם החלב שלו טרי או לא. רעיון נוסף שעלה, לתלמידים קראו לו תרמוג'ל, כשהרעיון היה לקחת את הנושא של חומרים מבודדים ולהפוך אותם לקרם שיהיה זמין, שיהיה נעים ורך, ואפשר יהיה למרוח אותו, ועל ידי כך לשמור על טמפרטורת הגוף. אז אולי באמת את יכולה להסביר לנו ממש במילים פשוטות להדיוטות מהי הביוטכנולוגיה שאת למעשה מדברת עליה. הביוטכנולוגיה היא בעצם יישומים של הביולוגיה, יישומים של המדע. אנחנו במגמת הביוטכנולוגיה בתיכון רוטברג רואים שמעבר לצד האקדמי אנחנו צריכים להביא את השטח לתלמידים. והשטח לתלמידים זה אומר, אוקיי, יש אנזימים, יש חומרים, איך משתמשים בהם, מהו קהל היעד. וזה היה הרבה לפני שהמציאו את הביוטכנולוגיה. היו אנזימים, ידעו עליהם, אבל הבן אדם הראשון שהחליט לקחת את האנזימים האלה ולהכניס אותם לאבקת כביסה, הוא היה הביוטכנולוג הראשון. אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו יחשבו פתוח. אנחנו ניתן להם את הכלים הבסיסיים בכלכלה ובביולוגיה ובכימיה, והם צריכו לחשוב יותר רחב איך מיישמים אותם. אז פה באמת אני רוצה להבין, ככה מדברים על תלמידי כיתות י' דווקא, ויש גם י"א וי"ב, אז מדוע תחרו דווקא לתלמידי כיתות י'? לא מוקדם מדי לצפות מהם להמצאות מעשיות, מרחיקות לכת כל כך? כן, למרבה ההפתעה, דווקא תלמידי כיתות י' הם יותר פתוחים. הידע שלהם הוא בסיסי, והדמיון שלהם פורח. לעומת זה תלמידים ככל שיש לך יותר ידע, אתה פחות מאמין ביכולת של המוצר שלך, כי אתה מתחיל להבין, רגע, ויש קשיים טכניים וקשיים מדעיים, והאם זה יעבוד, והאם זה יציב וכך הלאה. אנחנו רצינו לתת לילדים לחשוב וליישם, ובזה הייתה החוויה הגדולה שלהם. אז באמת בואו נצרף את אסף שיספר לנו על ההמצאה של הקבוצה שלו. מה אתה יכול להסביר לנו על זה? ההמצאה שלנו נקראת Forever Blonde, והיא באה, האנזים הוא בעצם קובע את הפיגמנט של השערה, ואנחנו חשבנו על מרכך שומני שיכלול בתוכו מעכבים לאנזים שקובע את הפיגמנט של השערה, ואז השערה תצמח בלונדינית מהשורש. זאת אומרת, חסל סדר מספרות וצביעות ולשבת שעות ככה עם ה... נכון, כן. אתה לא כך מתמצא אולי בצד הזה, זה יותר אנחנו אנשים, אבל רעיון מקסים. השאלה היא, אתם באמת חושבים, איך הגעתם לרעיון הזה דווקא לעניין צביעת שיער? אתם חושבים בצורה מעשית, או שאתם מתפרעים בחשיבה ואחר כך בודקים את היישום? איך זה עבד אצלכם? לא חשבנו מעשית, אבל יכול להיות שמעשית זה אפשרי. אנחנו עוד לא יודעים, כי אין לנו את הכלים לבדוק את זה, אבל יכול להיות שמעשית זה אפשרי. כן, ואתה רואה את עצמך ממשיך בכיוון הזה, למשל פטנטים, המצאות? כן, אני מאוד הייתי רוצה להמשיך בכיוון הזה. כן, אז אנחנו נחזור לדוקטור ישראלי, כדי לנסות להבין משהו בנושא היישום, כי אנחנו שומעים פה על רעיונות נפלאים ועל המצאות נהדרות, אבל כל זה נמצא בשלב הזה של מחשבה, של רעיונאות. אז מה עושים עם היישום של זה? מה אתם לוקחים את זה מכאן הלאה, מחברים עם מישהו שיכול ליישם? כרגע המטרה שלנו הייתה מאוד ראשונית. זו תוכנית ניסיונית וייחודית שהתחלנו בתיכון רוטברג, כדי לחשוב על הרעיונות. האמת היא שבפאנל של המומחים שבדק את הרעיונות האלה, שישבו שם אנשים מבחירי מנהלי מדעי החיים בארץ ואנשי עסקים,
הם גילו התעניינות דווקא במוצר של המטריות בגלל הזמינות שלו והמיידיות שלו. המטרה שלנו כרגע היא לא כלכלית ולא מסחרית, אבל אנחנו לא נפסול אפשרויות, ואם מישהו שומע אותנו כרגע, נשמח מאוד להציע לו את הרעיונות. כן, ואתם גם עוסקים באמת בתחום הזה, אז היו אך ורק נושא הרעיונות והחשיבה, להעביר את זה מהביוטכנולוגיה לחשיבה של פטנטים, של יישום. נושא של שיווק גם עולה על הפרק? אנחנו במסגרת הלימודי הביוטכנולוגיה נתנו לתלמידים סדנה של 12 מפגשים שכללו נושאים של שיווק ופרסום. הרעיון היה לחשוף אותם לעולם הזה, כי בעצם ברגע שאתה מייצר מוצר, לא מספיק שיש לך מוצר שהוא נהדר וטוב, אתה צריך לדעת האם הוא עונה לקהל היעד, מהם העדפות של קהל היעד, כיצד לשווק אותו, כיצד להציג אותו. כשאנחנו עבדנו על הפרזנטציות שלהם, נתנו להם בעצם כישורי חיים, להציג את הרעיון שלך, גם אם זה לא משהו שאתה מוכר, גם אם זה להציג את הרעיון שלך בפני המורה שלך, או לשכנע, כי מה זה שיווק? שיווק זה אומנות השכנוע, ומי שלא יודע לשכנע בעולם הזה, אין לו הרבה מה לעשות. אתה חייב לדעת לשכנע בכל תחום, והכנסנו את זה גם במסגרת לימודי הביוטכנולוגיה. דוקטור ישראלי, אותי את שכנעת. תודה רבה לך ולאסף לוי. תודה לך. ובהצלחה. ואנחנו עוד בעניין פטנטים. חובבי האוויר הנקי מצאו דרך להפחית את זיהום האוויר שמייצרות רק